מי שיש לו קרבת השם, הוא הכי יפה בחיים. הוא גם יזכה לראות פני משיח. ולא, רבותיי, משיח לא נמצא במרכז הארץ, בין מטולה להילת, הוא לא משיח, הוא רק ירחיק את המשיח. ומי שמפיץ את סרטוניו, או מי שמקשיב לדבריו, הוא מאלה שלא יזכו לראות משיח, לא בגל הראשון ולא במעגל הראשון, ובטח לא במעגל השמיני וכל החרטות שמפיצים שם. שיבוא משיח, יגיע לפניו אליהו הנביא ויבשר שבא משיח. ומשיח גם ייראה משיח. ולא ייראה אחד שעושה צחוק מהמשיח. אבל אני בקרוב נותן שיעור שלם על מי הוא משיח ומי הוא נביא שקר. כשמו נביא שקר מוחלט שרוצה לעבוד על העם, שימליכו אותו. לגאול אותנו, הוא כבר מגעיל אותנו, אבל יש כאלה שהוא עוד לא יגעיל אותם. אבל מה לעשות, אחד שצועק כבר 10 שנים, משיח בפתח, משיח בפתח, ברור שהוא מתישהו בפתח. אבל גם את הליצנות הזו אנחנו בעזרת השם בקרוב נפרסם ברבים בשיעור מרוכז שנקרא שבתאי צבי. עוד משיח שקר שגדולי עולם אפילו נתן העזתי, שהיה מראשי המקובלים בעזה, נפלו בו. אבל לצערי, מה שהרחיק את המשיח, הם אלה שטענו שהם משיח, או משיח מדבר מגרונם. לצערי, יש כאלה בדור שמתאים את הדור, מבלבלים את הדור, ואוי למי ששומע אותם ומפיץ את השיעורים שלהם הלאה. קהל קדוש, יותר מזה אני רוצה להגיד לכם, ואני בעצם חייב להגיד לכם, כולנו משיחיסטים. אם לא, אנחנו לא בגדר יהודים. יש 13 עיקרים ואחד מהם שאני מחכה ומצפה וכבר לא יכול לחכות יותר שיבוא משיח צדקנו. אז כולנו בגדר משיחיסטים. כולנו חבדניקים איפשהו כזה. אבל למשיח יש קריטריונים. ולמשיח יש גם פנים להיות משיח. ובטח לא אחד ש... כל היום מנווה פיצוצים, שומע חדשות שחיילים כמעט נחטפו, אז הוא אומר, תיזהרו, הולכים לחטוף חייל, תיזהרו. ברור שהולכים לחטוף חייל, כי לפני יומיים ניסו לחטוף ולא הצליחו. אז עכשיו אתה מנווה. אז מתוך 450-500 דרשות שהוא ניווה ורק מנווה, אז אתה יודע, לפעמים זה קולע ויש לו משהו חדש, תעשו שאלת חלום, הוא אומר. תעשו שאלת חלום, תשאלו בחלום מי המשיח. ויש גמרא בברכות על חלומות, שמה שיש בהרהורי ליבו ובמחשבותיו, זה גם מה שיהיה לו בחלומותיו. זאת אומרת, אם אני עכשיו מערער בלב על רצון למשהו, או אני ראיתי משהו לפני השינה, או אני חושב על משהו, או אני זוכר משהו, רוב הסיכויים שהחלום שלי זה ממה שראיתי ושמעתי. מה הוא מחדיר למוח, התמה שבתאי? שלכו תעשו שאלת חלום, ותשאלו מי המשיח, ואיך אחרת? ואז מה הוא עושה? הוא עושה שאולי אחד מתוך 1,000 יחלום עליו שהוא המשיח, יעשה סרטון שהוא המשיח, וכולם יש לו המשיח, עד שהוא יקבל את הכבוד שהוא מחכה לו, שימליכו אותו להיות בושל על ימין, חרטה, ואתם פשוט... אני שומע את זה ואני מזדעזע בדור כזה של פטי, דור של כל כך תמימות, שיבוא אותו משיח, אותו אחד, שאם הוא מדבר מגרונו של השם, כמו שהוא טוען שהוא מדבר מהגרון של השם, והשם מדבר רק מגרונו של אחד, כאילו זה הוא, שיבוא ויגיד לי מה השש והנוסף בלוטו. לא יהיו עניים בישראל. ואם הוא כזה משיח, מסיח, כזה, אתה יודע, שיבוא יגיד לי גם מה התרופה של הקורונה. אבל מה הוא אומר? אם ימליכו את המשיח להיות משיח על עצמו, יבטל את הקורונה. האמת, הוא יותר חזק משחר חסון. כאילו אם שחר חסון מצחיק אתכם, הוא מצחיק אותי בצד שלי הרבה יותר. רק קהל קדוש, אל תאמינו בחרטות של הדור הזה. בטח לא ברבני כבוד, שקר ושקלים ומרמה. תאמינו בדבר אחד, בתשובה. אם אני אשתנה,
אם אני ישנה, אם אני יהפוך את יצריי, ואם אני אפסיק לחשוב על היפת שלי, אלא לחשוב מה יפה לקדוש ברוך הוא שלי, בזמן שיבוא משיח, הקדוש ברוך הוא יגיד אתה שלי. וכן, דבר אחד אני יכול להסכים, משיח בפתח כבר מזמן, משיח כבר כאן, אני לא יודע איפה הוא, עוד לא פגשתי אותו, ואם אפגוש אותו, לא אתבייש להגיד לרגע שהוא המשיח, רק שיגאל אותנו כבר, כי נהיה פה מגעיל לגמרי, נהיה פה דוחה לגמרי.